20 מיליון איש שגרים במישור החוף. בכל הגלגל הזה, בכל הסיבוב הזה. שימו לב, 46,000 קילומטרים עוקפים את כל המעגל הזה של הים התיכון. אוקיי? אם אני לוקח נקודת המוצא כאן, אנחנו באגן המזרחי של הים התיכון. אם אני אביא תסבירו להם עד כמה חשוב לשמור על הסביבה החופית. זה משאב טבע אדיר, הכי יפה שאלוהים נתן לנו במתנה. חד וחלק. זו הריאה הכחולה, כולנו, גם הבית ספר נצבע בכחול. אנחנו ים. הריאה הכחולה, בואו נשמור עליה, בואו ננקה אותה, בואו נסביר למבוגרים, ואני רוצה אתכם בפעילות איתי. מה שאתה אמרת, אתה אומר שאלה מה שאמרה ליאל, שבעצם זה תלוי בנו. זאת אומרת, שאם אנחנו לא נשמור, אז הים לעולם לא יהיה. לעולם. לעולם לא יהיה. לעולם. כי אנחנו אלה שמזהמים את הים. זה בידיים שלנו, בשליטה שלנו. זה בידיים אך ורק שלנו. חד וחלק. ואם אנחנו גם לא נשתדל, אז גם הוא יהיה נקי, ואנחנו יכולים לשמור על זה. את צודקת ב100%. ב100%. יש אור הרבה בחופים, ושזה פוגע בעצבים. מה זה, כאילו, איך אפשר לדעת? אני אסביר. אוקיי. וגם יש בתוך, אם אתה חוף ראשון לציון, יש שם, בנו שם מגרש משחקים כזה. זה נחשב 300 מטר או שזה כבר... לא, 300. הבניינים הגבוהים של רחוב השייטת, 300. רק שתדעו, אני רוצה שרואים, אני יודעים למה אני מופתע, אני מרצה בכל בתי הספר התיכוניים בראשון על בטיחות ים, ואתם שתגדלו, אתם תשמעו אותי. ואני לעולם לא ישבתי עם בוא אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המרהיב המרווח, אל השמש הזו, לרוחות העזות, כי הים לכולנו פתוח.